השירות, אבי שרון, מגיע גם לפה, ובמקרה ויש תקלות. אנחנו נעבור היום על הדרכת חילוץ, לצורך ההדרכה על המעלית הזאת. בעיקרון, לפני שמתחילים את התהליך של החילוץ, מנסים לוודאות איפה פחות או יותר המעלית נמצאת, במידה ומישהו תקוע. שעל מנת לוודאות שהדלתות הפנימיות סגורות. זה מאוד חשוב, כי לפעמים מלחץ או משהו מנסים לפתוח את הדלת, ואז זה יכול להתחרבש גם החילוץ, עד שאנחנו מגיעים. כמובן, במקביל להתקשר אלינו, לשירות, ובגדול, אחרי שהדלתות סגורות, עולים לפה. קודם מוודאים עם הדלת הפנימית חייבת להיות סגורה. אם מישהו תקוע, שלא יפתח. שלא יפתח, או אם הוא ניסה לפתוח, שיסגור חזרה. עכשיו, הדלת הפנימית צריך לנעול אותה בטריקה. כי יש מנגנון שהיא לא. שבמצב רגיל, המנגנון תא, מפעיל את הדלתות הפנימיות, וברגע שהדלתות הפנימיות סגורות, אפשר להגיע לחדר מכונה. יש פה אינטרקום, שדרך האינטרקום מדברים כמו אוקי-טוקי, של לחיצה על הלחצן בצד. אפשר להיכנס? לא, כנסי. לא, להפך. עוזרים את הלחצן, שומעים את הבן אדם בתוך המעלית. רק שבוא נדגים את האינטרקום, זה מאוד חשוב. בעיקרון? יש פה שני אינטרקומים. פשוט פעם... לכל מעלית, לא, נכון, כי פעם שעברה... חילוץ, אנחנו כרגע עובדים על המעלית הזאת, היא מסומנת כמספר 1. על האינטרקום מסומן מספר 1, והכי חשוב, קודם כל לפני שבכלל עולים לפה, יש מפסק כוח מעלית ראשי, הצבוע בצבע אדום. הוא מסומן כ-1 ו-2. כן. אז זה של מעלית אחת. זה מעלית אחת, את יכולה כבר להוריד אותה? את הכל? כן. יופי. עכשיו, את הצלצול משם שומעים פה? את הצלצול עם מי שתקוע. כן, תשמעו את זה. תשמעו את זה דרך הפיר. קודם כל, הורדתם את המפסק, עכשיו אפשר לעלות לפה. מה שאנחנו עושים פה ליד המכונה, מורידים את המקצה הזה בהברגה. יש פה את הציר של המכונה, שמים אותו בצד, מלבישים את הגלגלת על הציר. יש לו מגרד פה שהמגרד צריכה לשבת מול המגרד פה. מלבישים את זה עליו. ועכשיו אפשר להתחיל לבצע. יש את הידית הזאת, זו בעצם של המעצור. הוא מתלבש פה על הסליל, על הציר שלו. ועכשיו, לכל אורך, אפשר לראות את זה אפילו עכשיו, לכל אורך הכבלים, יש סימון בצבע אדום על הכבל. אפשר לראות את זה שם. זה קומה? כל סימון אדום על הכבל זה קומה. בגדול, מסובבים את הגלגלת לאיפה שיותר נוח. כמובן, פותחים את המעצור. טיפה, זה מעצור, זה מסתובב לבד? עכשיו כן, כי אתה ריק. כי? אתה ריק. יש את המשקולת, שהיא יותר כבדה מהתה כרגע, אז המשקולת מושכת אתה למעלה. רגע, מישהו בפנים, אז זה לא יעלה לי ככה באופן עצמאי. לא, אתה צריך לסובב. אתה חייב... עכשיו, אני יורד רגע, על זה שזה לא ירוק. כי לא צריכים שני אנשים, נכון? אחד יחזיק את ה... לא, ממש לא. אתה אמור... לא... אתה פשוט פותח את המעצור. אם המעלית מתחילה לנסוע לבד, אין לך צורך בידית בכלל. כי היא ריקה כרגע. אתה לוחץ על הידית, כמובן לא ללחוץ ולהשאיר את זה פתוח, כי זה יטיס את המעלית ואתה... מה? לא. אתה לוחץ על המעצור. גף טוב. פתוח זה דירקט... אתה לא משאיר אותו ככה פתוח, המעלית תטוס למעלה. אתה רואה שעכשיו אני משאיר, אין לך שליטה על המעלית עכשיו. כן, מה לעשות שם? להשאיר את זה סגור? כל פעם ללחוץ טיפה, עד שאתה מגיע לסימון האדום, הקרוב בא ומתקרב. עכשיו כמובן עדיף לא לעשות את זה מהצד הזה, גם לא נוח, וגם יש שם את הגלגלת בצד למטה, והגלגלת של הגלגל הנע.
שעדיף להיות בצד הזה. רגע, איך המעצור פתוח? אתה יכול לדחוף אותו לגמרי, שיהיה פתוח לגמרי? אני יכול לתת לך גם לנסות, אין בעיה. איך הוא פתוח לגמרי? אין פתוח לגמרי, זה מעצור פיצי. לוחץ, אז מתי זה טס? מתי זה טס? אם אתה לוחץ כל הזמן ימינה. אם אתה מחזיק את זה קבוע, המעלית מקבלת תאוצה. לאן? לשם? לא משנה, זה היינו. אתה פשוט פותח את המעצורים. ומה שקפיץ בעצם זה הקפיץ הזה, שהוא מתנגד כאילו לפתיחה. אז אם אתה עוזב את המעצור, אתה ידית, המעצורים מנהלים חזרה. ואיך יודעים איזה קומה היא תקועה? אז פחות או יותר לבדות. אם הבן אדם אומר לך, עליתי בקומה 0, נתקעה לי בין 1 ל-2, הבניין כאילו, הפיר חלול, זה כמו ערובה. אז יש גם את העד, ואפשר לשמוע כאילו. אבל גם לא מעניין אותי איזה קומה. זה מה זה מעניין אותך? פחות או יותר לבדות שהדלת הפנימית היא נעולה, סגורה. עכשיו מה קורה? הדלת הפנימית היא בעצם פותחת גם את החיצונית. החיצונית יש לה נעילה מכנית, שאם עכשיו תבוא, לא משנה באיזה קומה תנסי לפתוח את הדלת, היא לא נפתחה. כי יש לה נעילה מכנית. עכשיו מה שמבטל את הנעילה המכנית, יש על הדלת הפנימית, על המנגנון של הדלת, יש עקומה. העקומה, ברגע שהמעלית מגיעה לקומה, המנוע של הדלת מתחיל להסתובב, העקומה נפתחת ומושכת את הדלת החיצונית. בעצם העקומה היא גם מבטלת את הנעילה המכנית של הדלת החיצונית. זו הסיבה שחשוב מאוד שהדלת הפנימית תהיה סגורה. וגם מבחינה בטיחותית, שאם אתם עולים עכשיו לפה, מתחילים לפתוח את המעצור, והמעלית מתחילה לנסוע, ועם דלת פתוחה. וזה מסוכן. כמובן, לבדות שלפני זה, אף אחד אחר לא יהיה בחדר מכונה, בזמן שאתם נמצאים למטה. לא הבנתי, למה אני צריך לרדת למטה? למה לא לעשות הכל מפה? לא אמרתי שלא לעשות מפה. אמרתי, פשוט, סתם לדוגמה, מישהו הקדים אותך, בא מתעסק פה עם המכונה כבר, אומר לו באינטרקום, לא יודע מה, תפתח את הדלת ומישהו אחר יהיה למטה, שלא יהיה הבנות. יש יותר מדי מחלצים. כן, כן, מרוב לחץ זה יכול לקרות, כן. אז רגע, אז אני מביא אותו לקומה הקרובה, ואז אתה מביא את המעלית לקומה הקרובה, עכשיו אני אעלה אותה. שהפסים האדומים... סימון האדום יהיה... הנה, כבר פספסתי. מקביל... לתושבת של המכונה יש פה גם כן סימון אדום. וזה הכל, הבאתם את המעלית למצב שנמצאת מול הקומה, וזה לא חייב להיות במדויק שהסימון האדום יהיה, מספיק 10 סנטים מעל או מתחת, זה כבר מספיק. מה שחשוב זה לסגור פה את ה... חשוב מאוד שאם יחזור החשמל במידה וזה הפסקת חשמל ולא תקלה, שהמעלית לא תחזור לנסוע תוך כדי החילוץ. זה הכל. רגע, מישל, עוד פעם, צריך לעבוד עם הגלגל בזמן שיש מישהו בפנים, כי יש משקל, נכון? זה לא עובד... אם יש איזון, נניח יש 6 אנשים בתוך המעלית, אז יש פחות או יותר איזון. אתה כבר תרגיש לבד, אתה תפתח את הברקס, אם המעלית תיסע, אין בעיה. אם המעלית לא תיסע בגלל אי איזון, אז אתה צריך לסובב את הגלגל. אז גם גלגל צריך לעשות אותו בזהירות ככה לאט לאט, או שלא משהו? כן, כמובן, ראית בהתחלה שפתחתי את הזה. לא צריך, שומעים הכל כאן, זה הכל חלל, שומעים מצוין. במצב הזה אני אנסה להחזיק ויכול לקרוא לי את היד. רגע. אתה לא יכול להחזיק את זה, בחיים לא. לא, אני מתכוון, אם נניח, יש הרבה אנשים במעלית, והידית לא עוזרת. צריך לעשות ידנית את זה, נכון? עם הגלגל. כן, אז עדיף כבר אולי, אם יהיה יותר נוח, שאחד יפתח טיפה את המעצור, והשני ינסה לסובב. כן, בגלל זה אמרתי, עדיף 2, שיהיו 2 פה. כן. רגע, אני נתקעתי במעלית, וניסיתי לפתוח מבפנים, לא נפתח, ואחר כך נפתח. אחרי איזה רבע שעה נפתח ויצאתי, זה היה מול פתח. אז כנראה היה בעיה, איזו תקלה או משהו רגעי. זה לא שזה קבוע אחרי רבע שעה זה נפתח לבד. לא, התאורת, יש כאן תאורת חירום? להרים? בחדר כאן יש תאורת חירום? במעלית יש חדר. כמובן, לשיר, אחרי פה לא נראה. אז אם לילה, אז מה אתה עושה? חדר המעלית נעול בדרך כלל? לא, יש מפתח על הדלת עצמה, בקופסה האדומה. כן, אבל הקופסה האדומה אמורה להיות נעולה.
איפה? ולרי צריך לארגן גם תאורת חירום. תאורת חירום גם פה. נראה לי יש פה. אין. לא נראה לי. בקומה שם אין. ופה ולא. אז שווה. לא שווה, חובה. בדרך פה לא אבל תגורה. פספסתם. כן, דלת תמיד פתוחה, נכון. לא, דלת... פספסתם את העניין, הבאתם את המעלית. עכשיו חצי דקה וסיימנו. עוד קצת. חבר'ה, אפשר רק להקשיב שנייה? חצי דקה וסיימנו. הבאנו את המעלית לקומה, הסימון נמצא מול הסימון האדום על התושבת של המכונה. אפשר להגיד לבן אדם שתקוע בפנים, שיפתח את הדלת ונגמר החילוץ. רגע, ואם זה ילד קטן שלא יכול לפתוח מבפנים? ילד קטן לא יכול לפתוח? סביר להניח שעד שתגיעו לשלב הזה אנחנו כבר נגיע. אנחנו תמיד פה בסביבה הקרובה, אין בעיה. רגע, מעלית נמצאת כרגע לא בקומה. כרגע היא לא בקומה, לא משנה, אני אפעיל אותה אחרי זה. כמובן לא להפעיל את המפסק חזרה, אם מעלית תקועה, יש לזה סיבה, או תקלה טכנית. זאת אומרת, אחרי החילוץ, תשאיר אותה... כן, להשאיר. בסדר. יש לכם דף כתוב? תודה רבה. יש לו גם להוראות חילוץ. בסדר, שיהיה לי בבית. במקרה של חס וחלילה... אני אצלם את זה, אני אשלח את זה בוואטסאפ. תאורת חירום. כן, צריך אין לך לשלוח לנו במייל, נאמר? אני אצלם את זה, אני אשלח. ועוד משהו, גם במקרה של הפסקת חשמל, יש יחידת חירום במעלית. ברגע שאין מתח של 220 ואין תאורה בתא, יש יחידת חירום עם תאורה ועם פעמון הזקה. כמובן זה לא משהו שמחזיק לעד, זה בסך הכל סוללה מסכנה של 12 וולט. ולי, יש התקנים במעליות שברגע שיש תקלה הוא מביא אותה אוטומטית. יש את זה, אבל לא בפיקוד הזה, וזה לא אפשר. ממש כזה ואז מתנתק. הפיקוד הזה לא... אבל גם סוללה יש לה אורך חיים, אם משתמשים ואם לא. זה עושים בדיקה קבועה על זה, זה לא קשור. נדבר בזמן של תקלה. והסוללה הזאת מפעילה את המעלית? לא, רק פעמון הזקה ותאורה ש... צריך גם לצבוע... דרך אגב, תאורה לא עבדה הפעם. את האדום הזה? לפני חודש שהייתה לנו... תצבעו שמישהו נתקע שם. תאורה לא עבדה, תאורת חירום. אני החלפנו את טיפלתי זה. בזה. רגע, גם לא עבד לחצן, נכון? הלחצן גם לא עבד. טיפלנו בזה, החלפנו את הסוללה. מזל שהיו אנשים בסביבה. עכשיו קאט, סיימנו. תודה רבה. מנסה נראה לי להוציא ממני דברים.